איזה כיף שבאתם לתוכנית שלי לפטר את הבוס. אני אורה אריאל, האופטימית, ובכל פרק נמצא את הדרכים שיקרבו אתכם לעצמאות כלכלית ויעזרו גם לכם לפטר את הבוס ולחיות את החיים שתמיד רציתם. זוכרים את המשחק הזה? מונופול? שעות של ויכוחים על מי קונה את רחוב דיזינגוף, מי הולך לכלא, ומסר אחד ברור, מי שקונה הכי הרבה נכסים, יריב הכי הרבה עם האחים שלו. צחי איציק, שיושב לידי היום, הוא לא רק שחקן מונופול, הוא החליט לחיות אותו. רק שבמקום לוח קרטון, הוא עשה את זה באמריקה. בית אחר בית, השקעה אחר השקעה, עד שהפך את משחק הילדות לאימפריה, לכרטיס היציאה שלו מעולם העבודה. היי צח, כיף גדול שאתה כאן. גם לי, איזה כיף להתארח. אני רוצה להתחיל ולשאול אותך, מה זה עצמאות כלכלית בשבילך? אז כל אחד, עצמאות כלכלית זה משהו אחר בשבילו. עבורי, הרבה שנים חשבתי שעצמאות כלכלית היא הרבה כסף, לשבת על חוף הים, רכבי יוקרה. בסופו של דבר הבנתי שעבורי חופש כלכלי זה החופש לבחור. אם אני בוחר להיות בחוף הים, אז אני שם. ואם אני רוצה לעבוד, ואולי לעבוד אפילו קשה, ולהגיע לאיזה שהם יעדים או הישגים אחרים, גם את זה אני יכול לעשות. אבל כל עוד זה מתוך בחירה, ולא מתוך זה שמכריחים אותי לעשות את זה, זה מבחינתי חופש כלכלי. מדהים. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה אולי קצת אינטימית. כמה עסקאות או דירות רכשת, עד שהגעת למצב הזה שיש לך את החופש בחירה ועצמאות כלכלית, כפי שאתה מתאר? אז גם זה קצת טריקי, כי תמיד יש את התוכנית ומה שקורה בפועל. ובתחילת הדרך עשיתי חשבון מאוד מאוד פשוט, כמה בתים אני אצטרך, כמה רכישות בשביל לצאת לחופש כלכלי. הייתה לי משכורת הייטק מסוימת, והגעתי למסקנה ש6 בתים, זה הקטע. התחלתי, הייתה לי איזושהי תוכנית ארוכת טווח, אני כל שנה או שנתיים אקנה נכס וכדומה, אבל דברים משתנים, גם לטובה וגם לרעה. הבית הראשון שרכשתי הניב לי 100% רווח בתוך פחות משנתיים, משהו שלא יכולתי לצפות אותו, ופתאום הייתי על הגל, יכולתי לרכוש יותר. מאוחר יותר היה לי קצת עניינים עם העבודה, וראיתי שקשה לי להמשיך לעמוד בקצב של הרכישות, אז אמרתי, אוקיי, אני אקנה עם משכנתה. אבל כשאתה קונה נכס עם משכנתה, אין כל כך תזרים, אז פתאום אתה מבין שאתה צריך עוד קצת בתים. ב-2008 הגיע משבר כלכלי מאוד מאוד רציני. היה לי מזל גדול, מכרתי את כל הנכסים לפני, ואחרי שהמשבר עבר, רכשתי. אבל פתאום יש פה כמה שנים שאין בתים, כי אתה לא יכול לקנות. אז הדברים קצת השתנו, אז אותם 6 נכסים שחשבתי לרכוש, או 6 עסקאות, הפכו להיות בסוף קצת יותר, הייתי אומר פי 2, אפילו אולי קצת יותר, אבל מה שחשוב זה להגיע ליעד. גם אם זה קצת יותר זמן או פחות זמן, בסוף הגעתי לאן שרציתי, לא ויתרתי, אבל התוכניות לפעמים יכולות להשתנות גם לטובה וגם קצת פחות לטובה. מהמם, אז כל מה שצריך זה 12 בתים, ואנחנו בעצמאות כלכלית. לדעתי אולי אפילו פחות, כן. בוא תספר לי קצת על הסיסטם שלך, כי בשביל לקנות כזאת כמות של בתים, זה לא פעם אחת וזהו. יש פה איזושהי שיטת עבודה מסודרת שאתה הולך לפיה. כן, אז יש מגוון פרמטרים שאני עובד לפיהם, אני תכף אפרט, אבל מה שהכי הנחה אותי, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, היא הסתכלות ארוכת טווח והקטנת סיכון. אני לא רציתי להסתכן בלאבד את הכסף שלי, כי זה היה מרחיק אותי מאוד מהמטרה. הרבה אנשים כשהם באים לעשות איזושהי רכישה, הם קודם כל מסתכלים כמה אני מרוויח בחודשי, כמה נשאר לי, כמה התשואה, ולפעמים זה לא הדבר הכי חשוב, כי יש הרבה מאוד חבר'ה שיציעו בתים בתשואה לכאורה מאוד מאוד גבוהה, אבל הם בתים מאוד לא איכותיים, אוקיי? הם בתים ישנים, בני 100 שנים, באזורים פחות טובים, ולמרות שלכאורה אתה יכול לעשות תשואה טובה, אתה בעצם נופל עם הבתים האלה ולא מגיע רחוק. לי יותר היה חשוב לקנות דברים שהם בטוחים, אז מה שהנחה אותי זה קנייה של נכסים חדשים, בדרך כלל מקבלנים, הכי גדולים בארצות הברית, ובאזורים מאוד מאוד איכותיים. אם אני אגביל את זה לגוש דן, אז אני מחפש גבעתיים, רמת אביב, צהלה, את המקומות האיכותיים, כי מה שאני הבנתי זה שבאיזושהי נקודה בזמן הנכסים האלה, יכולים לעלות בערכם בצורה דרמטית, וזה באמת משנה מציאות. פחות היה חשוב לי התשואה השוטפת, שהיא גם גבוהה אגב, הרבה יותר מאשר בישראל, אבל רציתי לקנות משהו איכותי וחדש, שלא יכריח אותי לעשות הרבה תיקונים, או לקחת סיכונים מיותרים. אוקיי. כמה זמן לקח התהליך הזה? כי אני חושבת שהחלום של עצמאות כלכלית, של לדעת שלא חייבים לעבוד יותר שום יום בחיינו,
קוסם להרבה אנשים, גם לי אישית זה קסם והתחיל את המסע שלי. אבל כמה זמן בפועל זה לוקח, כי זה לא זבנג וגמרנו, קניתי עכשיו 2-3 בתים ואני, זהו, מסודר. זה מאוד מאוד דינמי ומשתנה מבין אדם לבין אדם, כי אף אחד לא מתחיל באותה נקודה. כן? יש כאלה שהם צעירים ויש להם יותר זמן, יש כאלה שהם יותר מבוגרים ורוצים אולי להגיע לחופש הכלכלי הזה יותר מהר. יש כאלה שירשו כסף מההורים, יש כאלה שמתחילים מאפס. אז אני חושב שכל בן אדם יש לו את המקום שלו שהוא צריך להבין איפה הוא נמצא, ולאן הוא רוצה להגיע, כי גם כל אחד יש לו חלומות אחרים, יש כאלה שהסתפקו ב5,000 שקל לחודש, ויש כאלה שלא יקומו בבוקר בשביל פחות מ-20 או 30. עבורי, אני תכננתי שזה ייקח בין 10 ל-15 שנים, לא שנה, שנתיים, ולשמחתי הרבה זה הצליח, אבל כמו שאמרתי, היו המון דברים בדרך, גם הפתעות חיוביות וגם פחות חיוביות, בהחלט זה היה יכול לקחת במקום 12 שנים, 18 שנה, או אפילו 8 או 9 שנים, זה נורא תלוי בדברים שקורים, אבל כמו שאני אומר עוד פעם, אני חוזר על מה שאמרתי קודם, מה שחשוב זה שנגיע. כן. פחות רלוונטי אם זה יהיה קצת יותר מהר או קצת יותר לאט, העיקר שנגיע, והסבלנות פה היא שם המשחק. צריך להסתכל על זה בצורה קצת ארוכת טווח. אני מסכימה, אני חושבת שההבטחות לרווח מהיר מאוד מאוד בעייתיות בתקופות האלה. הן מרחיקות, הן לא מקרבות, זה מה שאנשים לא מבינים, כי יש הבטחה לרווח מהיר, והוא יכול להיות שהוא יקרה פעם אחת, פעמיים, ואז מפסידים הכל, ואז עוד פעם צריך להתחיל מחדש לבנות את עצמך, זה יכול להיות מאוד... לאט ובטוח, זאת הדרך. אז ספר לי על הרגע הזה, שאני זוכרת אותו אצלי באופן מאוד מאוד ברור, שפיטרת את הבוס, שבאת כי היית עובד בהייטק בעבר, איך הרגיש הרגע הזה שאתה אומר להם, תודה, שלום, להתראות, אני לא צריך להמשיך לעבוד יותר? את יודעת, אף אחד לא שאל אותי את השאלה הזאת עד היום, ואני ממש שמח, כי אני חושב שזה, יש בזה משהו ללמוד מזה. אני עשיתי קריירה ארוכה בהייטק, והיו פרויקטים יותר טובים, פחות טובים, הכל סבבה, כאילו ממש התקדמתי גם, הייתי די בכיר, אבל תמיד יש לך בוס. ובפרויקט האחרון שהייתי בו, שהיה מאוד קשה להיכנס אליו, אז אנשים לא מיהרו לצאת, בגלל הקושי להגיע ולזכות, מה שנקרא, בזכות הזאת. והוא היה פרויקט מאוד קשה, מאוד לחוץ, ועם מנהל לא נחמד. פשוט לא נחמד. הוא בחור טוב, אבל הוא התנהג בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, והיה פשוט לא נחמד אלינו. ואני לא אשכח את היום הזה, שבאמת הגיעה נקודה שכבר החלטתי שאני ממשיך הלאה, ואני שלוש מילים. שמעון, אני מתפטר. ואני זוכר את העוצמה שהייתה לי באמירה הזאת, כי זה לא שמצאתי איזה מקום ואני אסתדר, אני ידעתי שאני מספיק חזק לקום וללכת ולעשות מה שאני רוצה ושזה לא מתאים. ומה שקרה מיד אחרי, זה מעניין, הוא היה בהלם, כי הוא היה צריך עובדים, לא היה פשוט להגיע לשם, וניהלנו חצי שעה שיחה עליו. ועל החיים שלו, ולהבין כמה לא קשה במסגרת הזאת, וגם לא יש מנהלים, והוא ממש ביקש ממני טיפים איך להתנהג יותר יפה לעובדים. אז תראי, זה מהפך ממישהו שכל הזמן חייב לבוא ולהגיע למשרה, פתאום אני מייעץ לו איך בעצם כדאי לו להתנהל, וזה, יצאתי משם בתחושה מאוד חזקה. זה, האמת היא, בעיניי מדהים. אני מאחלת לכולם לחוות, לכל המאזינים שלנו לחוות את הרגע הזה, אבל אני חייבת לדבר קצת על הדרך, כי גם הזכרת את זה מקודם, כן. הדרך היא לא כזאת חיובית, ואוקיי, קונים עוד דירה, מחכים, אוספים עוד קצת כסף, קונים עוד דירה, והכל הולך על מי מנוחות. יש המון תקלות, אתה בחרת להשקיע בנדל"ן בארצות הברית, צריך לטוס לשם, צריך להתמודד עם שינויים של שפה, שינויים של חוקים. כן. בוא תספר לי קצת איך התמודדת, ואם אפשר גם כמה דוגמאות לדברים מוזרים שחווית. קודם כל דברים פשוטים, שאתה צריך באמת להכיר את הבדלי התרבויות. אמריקאים, כשאין להם מה להגיד, הם לא עונים. פשוט לא עונים. ואתה כישראלי, תמיד רוצה שיענו לך, אתה תמיד שואל, גם כשלא צריך. אז אם אתה שואל שאלה, ואין להם תשובה, הם פשוט לא עונים לך, לא מרוע, לא מכעס, פשוט ככה זה. ברגע שיהיה להם משהו להגיד, הם יגידו. אז הנה דוגמה להבדל תרבותי קטן, שאני מצאתי את עצמי הרבה פעמים בהתחלה, וגם לקוחות שאני מלווה, שלפעמים לא מבינים את הניואנס הזה, שזה לא מרוע, פשוט זאת התרבות. אז כן, יש הרבה אתגרים, זה גם מעבר לים, זה גם
גם רחוק. הדרך שלי לפתור את זה הייתה להתחבר לקבוצה מאוד מאוד רצינית שבנתה תשתיות, ובעצם הכינה לי את כל התשתית כדי שאני אוכל לרכוש. כיום אני עושה את זה יחד עם שותף בשם אלון, אנחנו בעצם מקימים תשתיות בארצות הברית של חברות ניהול, של כל מה שצריך מסביב, כדי שללקוח הישראלי יהיה קל יותר להתמודד. ואת צודקת, לא תמיד הכל פשוט והכל קל, בדיוק כמו שאני הולך לחדר כושר ואני רוצה להתחזק מאוד, צריך ללכת ולהתאמץ ולעבוד, ולפעמים יש רגעים שיותר קשה ויותר קל, אבל אני יודע לאן אני רוצה להגיע. בהקשר של הנדל"ן זה להגיע לאיזושהי עצמאות כלכלית או לאיזשהו יעד כלכלי שקבעתי, ובהחלט, אם מבינים את העניין הזה, הכל הופך להיות הרבה יותר פשוט. אחת תשובה, אני גם אהבתי את הרעיון שצריך באמת להיעזר בשותפים ואנשי מקצוע. אני כן חייבת לספר איזה אנקדוטה שהטריפה אותי. בתקופת הקורונה, מרץ 2020, אני מקבלת איזשהו מכתב חמור מה-HOA, שזה ועד השכונה, לדירה שיש לי בארצות הברית, שהם אומרים לי שהגובה של הדשא הוא באיזה חצי אינץ' יותר מדי גבוה, ואני צריכה לבוא לבית משפט לטפל בזה, כי כבר נתנו לי על זה התראות. כן. עכשיו, אני מסתכלת על הדבר הזה. עכשיו, כל העולם בסגר, כן. ויש בן אדם, פקח, שהוא היחיד שיוצא מהבית והולך ומודד לי את הגובה של הדשא, והם מצפים שאני גם יטוס ואלך לבית משפט שם. אז יש תקלות כאלה של דברים שבארץ בכלל לא היינו חושבים שהם קורים. יש לך משהו שקרה לך? לי קרה הרבה, קרה לי עם דשא פחות, אבל הייתי צריך לגזום פעם עלים של עץ דקל, או לצבוע בית, אבל אני רואה את זה בקטע מאוד חיובי. בסופו של דבר, כשאת נכנסת לשכונה כזאת, היא נראית טיפ-טופ, וזה מאוד תורם לערך הנכס. תארי לך שהכל היה כזה בלגן, והדשא גבוה, והעצים לא גזומים, אז מי שבא לקנות לא ישלם הרבה על הבית הזה. זאת אומרת, כשאני קונה בתים, אני מחפש את הבתים עם ה-HOA, כי אני רוצה שידאגו לטיב של השכונה. סיפור קיצוני, כמעט ואין לי, כי הרוב זה, אתה יודע, תחזוקה שוטפת, אבל שישע אותי שאמרתי ללקוחות, תשמעו, בתים חדשים, שום דבר לא מתקלקל, וקרה שאיזה נער בן 14, 15, לא יודע, או 16, היה קצת שיקור ונכנס בתיבת דואר של אחד הלקוחות שלי, וזאת הייתה תיבה ממש מושקעת, עם לבנים כזאת, היה צריך להשקיע שם בשביל לבנות אותה. אז הוא אומר לי, תשמע, זה המון כסף בשביל תיבה. בסוף קנינו תיבה פשוטה יותר, אבל כן, דברים קורים, זה לא ביום יום. זה דברים נדירים, פעם יש אולי איזושהי הוצאה, ביחס להכנסות המאוד משמעותיות שאנחנו מרוויחים, זה בטל ב-60. אני אף פעם לא ראיתי את זה מפריע לי. אבל כשהדברים האלה קורים, כן. איך מתמודדים עם הדבר הזה? הרי בסוף אתה בישראל, אתה חי בישראל. כן. ואתה מקבל איזה תקלה. שוב, אני כשקיבלתי את המכתב הזה מהבית על גובה הדשא, דיברתי עם המנהלת נכס, אבל איך מתמודדים עם זה? זה רחוק, זה קשוח. פה יש משמעות מאוד מאוד גבוהה לאיכות חברת הניהול שאת בוחרת, כי כשדיברתי קודם על הפרמטרים, אני לא הזכרתי את זה, אבל זה מאוד מאוד חשוב גם בשוטף, לדאוג שתהיה חברת ניהול טובה ושתהיו תשתיות כמו שצריך, כי אם לא, את באמת תלויה בהם. זה הכל קם ונופל בעצם על התשתית הזאת שבונים. זאת המומחיות שלי. אני עושה את זה עבור הלקוחות, ואנחנו גם קבוצה מאוד מאוד גדולה, אז כשחברת ניהול תפני אליה, כן? היא לא מסתכלת עלייך כעל בן אדם אחד, היא רואה את כל הקבוצה הזאת כמשהו מאוד מאוד משמעותי, ולפחות מהניסיון שלי, השירות והאיכות של חברות הניהול עולה פלאים כשהם מרגישים את הכוח הזה. אז אם לסכם, כן, מאוד מאוד חשוב שתהיה חברת ניהול טובה ותשתיות ראויות, כדי שלך יהיה שקט נפשי, אין ספק. אני מבינה, למרות זאת יש חשש של הרבה ישראלים, נניח התגברנו על מחסום השפה, האנגלית, זה בסדר, אנחנו יודעים, אבל שצריך לסמוך על כל האנשים מרחוק. יש פה מחסומים מאוד מאוד כבדים, ויש לצערי גם המון הונאות בתחום הזה. אני ראיתי הרבה הונאות דווקא מהצד הישראלי, כלומר יש הרבה חבר'ה, אני לא יודע אם זה הונאות כמו חוסר מקצועיות, שפשוט מציעים כל מה שבא ליד, מנסים שזה ייראה אטרקטיבי, בדרך כלל דברים זולים, אז שם יכול להיות שניפול, אבל האמריקאים, איך שאני חוויתי אותם, הם מאוד מקצועיים, מאוד אמינים, הם לא משחקים משחקים, בטח כשיש פה ביזנס גדול שעומד על הכף, כי הם עלולים להפסיד הרבה מאוד קליינטורה, נורא קשה לנו כישראלים לסמוך, זה פשוט, זה התרבות. או גם כל שני וחמישי אתה שומע איזה כתבה על עוד מישהו שהפסיד כסף על נדל"ן בחול, על הבטחות וחלומות שנתנו להם. איך אתה מציע לאנשים באמת לבדוק את זה ולהגין על עצמם?
אז אני הולך לדבר הכי בסיסי בעולם. אני קונה בתים פרטיים שהם בבעלות ישירה, הלקוחות שלי קונים את זה ישירות מהקבלן. אז קודם כל, אם אתם רוכשים ממישהו, עדיף שתקנו מהמוכר עצמו, לא מאיזשהו מתווך שקנה ומכר לכם, זה הרבה יותר בטוח, אתם קונים מהמוכר עצמו, אם זה בית יד שנייה נגיד, אם זה חדש אז מקבלן, זה מקטין מאוד את הסיכון שמישהו נכנס באמצע ומרוויח עליכם, זה דבר ראשון. דבר שני, לא להתפתות, לא לתשואות מובטחות, שהן תמיד משולמות מהכסף שלכם, תמיד, עוד לא נולד היזם שיבטיח לך תשואה מובטחת מכסף שלו, לא קורה, ומצועות גבוהות מדי, כן? כי זה נורא אטרקטיבי, 10%, 12%, תהיו מאוד זהירים עם ההבטחות האלה, כי הם בדרך כלל אין להם בסיס, מאוד קשה להשיג כאלה תשואות, אלא אם כן אתה לוקח סיכונים מאוד מאוד גדולים. ואני אגיד רק עוד מילה, הרוב הכתבות שקוראים בעיתונים, הם לא על בתים פרטיים שקנו באופן ישיר, הם על פרויקטים ועל בניינים ועל קרנות, שמה פשוט רמת הסיכון, זה לא הונאה, זה רמת הסיכון היא כל כך גבוהה, שכמעט אין שליטה בזה. ואחד מכמה פרויקטים באמת נופל. אני אישית מתרחק מזה, אני לא אוהב כל כך את ההשקעות האלה, אבל בתים פרטיים שהם בבעלות ישירה, גם אם זה בישראל, אני לא אומר דווקא ארצות הברית, הסיכון להפסד שם הוא מאוד מאוד נמוך, מאוד נמוך. אוקיי, אבל עדיין זה נשמע מאוד ורוד. כלומר, יש עדיין דיירים בעייתיים שיכולים לעשות נזק, יש תקלות שקורות, יש הרבה מאוד דברים. מה עם הדברים הפחות זוהרים, כן? כי שנינו, באידיאל, כן, פשוט נכנס כסף כל חודש והכל עובד וכיף. כן. זה האידיאל, זה החלום שתמיד מוכרים. אבל מה הדברים שכן חשוב לך, שאנשים שמאזינים ידעו לגבי נדל"ן ארצות הברית, הדברים שאולי לא תמיד מדברים עליהם, צדדים הקצת יותר אפלים נקרא לזה? אני אולי אפתיע אותך, אני אבוא מכיוון אחר, אבל קודם כל אני אומר שבית בארצות הברית לא שונה מבית בישראל. אם הוא ישן, הוא גם יודע להתקלקל, כן? אם יש דייר שהוא בעייתי, הוא יכול להיות בכל מקום. זה לא משהו שפה אין ושם יש. אבל כן, אנחנו מאוד מקטינים את הסיכון לדייר בעייתי, אם אנחנו נלך לשכונות יותר יוקרתיות. אנחנו מאוד מקטינים את הסיכון לעשות טיפול בבית, אם הוא חדש. זאת אומרת, כל הפעולות שאני נוקט, הם על מנת להקטין את הסיכון. הוא לא אפס. בטח שיכול להתקלקל דברים, דיברנו על כמה דברים כאלה, יכול להיות דייר נדיר, אבל קרה לי דייר שלא שילם והיה צריך לפנות את הבית, אבל לדעתי הבעיה הכי גדולה, וזו נקודה מאוד חשובה למי שחושב על זה, זה להבין אם זה מתאים לך. כי כשאתה משקיע בקרן או בשוק ההון, גם אם יש יותר סיכון, אתה לא מודע לזה. בית, ברגע שתצטרך לתקן משהו, או שיתחלף דייר, אתה לא תפסיק לחשוב על זה. גם אם ידאגו לך ויחליפו לך הכל, זה יעסיק אותך מאוד. אז אנשים שהם מאוד מאוד צריכים את השליטה, וצריכים לנהל את חברת הניהול, ולנהל את כל הדברים, זה פחות מתאים להם בית, כי הם לא ייהנו. אבל מי שיודע קצת לשחרר ולהגיד, אני סומך, יש פה חברת ניהול שמנהלת 800 בתים, היא כנראה יודעת יותר ממני איך מנהלים השכרה, ומחליפים את המיקרו, אז שיחליפו. אני פחות מוטרד מזה, מובטחת לו הנאה ארוכת טווח. פשוט הוא לא יסבול. מעולה. כן. יש חלום שתמיד ככה מוכרים בכל הפרסומות שצצות וזה, אתה יושב עם ככה קוקוסים בתאילנד, מי שמגיע לעצמאות כלכלית, וזה מה שהוא עושה, יושב על החוף כל היום. כן. עכשיו, זה לא מה שאתה עושה. אתה בחרת להמשיך וללוות אנשים ולעזור לאנשים אחרים לרכוש נדל"ן גם. כן. למה להמשיך לעבוד אם אתה לא חייב? כן, זה היה החלום שלי בהתחלה, לשבת ולשתות מילקשייק וכל מיני כאלה, ועשיתי את זה בערך שבוע עד לפני שאיבדתי את זה. תראי, זה כמו לשאול מישהו שעשה תואר ראשון, למה הוא ממשיך ללמוד? הרי יש תואר שני, יש דוקטורט, יש פרופסורה, אפשר להתקדם בלי סוף. אנחנו אנשים שבטבע שלנו, וכולנו, רוצים להתפתח ולהרגיש משמעות. אתה לא באמת מפסיק את החיים כי עשית תואר ראשון, נכון? אתה לא מפסיק להביא ילדים כי הבאת ילד ראשון. אתה רוצה לגדול, אתה רוצה להתפתח. אז ככה זה גם במקרה שלי. אני עשיתי המון דברים מעבר לזה. אני למדתי 2 ברימון והפקתי דיסק עם אומנים. כתבתי ספר. במשך 2 ישבתי ועבדתי מאוד קשה לכתוב ספר שנקרא להתעשר ולא במקרה. אני מסביר לאנשים על הדרך שלי ועל התפיסה של איך אני חושב צריך באמת מה לעשות בשביל להגיע ליעדים. אז כל הדברים האלה הם עבודה מאוד מאוד קשה, וגם הנדל"ן. אז אם נחזור לשאלה הראשונה ששאלת, אני בוחר לעשות את זה. יש רגעים שאני מטייל ומבלה
רק עכשיו דיברנו שחזרתי מחופשה לא קצרה. אני גם יודע ליהנות, אבל אני מאוד מאוד נהנה מהעשייה שלי, כל יום. מדהים, ושוב, הלוואי על כולנו. אבל אם היית צריך לפשט את זה עבור המאזינים שלנו, ולתת לנו ככה כמה צעדים פשוטים, שכל בן אדם יכול וצריך לעשות, כדי להגיע לעצמאות כלכלית. 100%. אז כמו שאמרתי, כתבתי ספר, אני מפרט את זה ב300 עמודים, אני פה אעשה לכם תקציר ממש זה. קודם כל, הדבר הראשון, כמו שאמרתי קודם, אתם חייבים להבין איפה אתם נמצאים. כמה כסף יש לכם, בני כמה אתם, מאיזה נקודת פתיחה אתם מתחילים. השלב הבא זה להבין לאן אתם שואפים. האם מה שאתם רוצים להשיג הוא 5,000 שקל לחודש, טיול פעם בשנה, לא יודע, כל אחד יש לו חלומות שלו, והחלום הוא מאוד מאוד חשוב, אוקיי? גם כשאני הולך לחדר כושר, אני לא הולך לחדר כושר כי במקרה עברתי לידו. יש לי איזה מטרה, אני רוצה להתחזק, אני רוצה להיות יותר בריא, זה מה שבעצם גורם לך להיכנס ולהתאמן. אז גם פה אתם צריכים להגדיר את החלום בצורה מאוד מדויקת, ולהבין מתי גם. כי אם זה עוד שנתיים, זה לא דומה לתוכנית לעוד 10 או 15 שנים, כמו שדיברנו. והמרכיב השלישי והחשוב ביותר, אחרי שהבנו איפה אנחנו נמצאים, לאן אנחנו רוצים להגיע, זה לבנות תוכנית. בדיוק כמו בחדר כושר. מה היכולות שלנו? כמה אנחנו מרוויחים? כמה אנחנו חוסכים? במה אנחנו נשקיע? בונים תוכנית ל5 שנים, 10 שנים, 15, כל אחד מה שהוא רוצה. ואולי אנשים יחשבו שעכשיו התוכנית הזאת תנהל אותי? לא. פשוט נכנסים לאיזשהו משהו אוטומטי, בודקים את התוכנית הזאת פעם בשנה, לא יותר, ובשאר השנה פשוט תהנו, תלכו, תטיילו, תהיו עם המשפחה, תעבדו, תעשו מה שטוב לכם. אנחנו מבקרים פעם בשנה את התוכנית הזאת, ורואים האם עמדנו בה או לא עמדנו בה. ולרוב מי שעובד בצורה סיסטמטית, אני עשיתי את זה בצורה כזאת בדיוק, מגיעים לאן שרוצים. פשוט מגיעים, אין דרך אחרת. אולי ייקח עוד כמה שנים, אולי פחות, אבל מה שחשוב זה לא לוותר על החלום הזה והיעד שאתם רוצים להגיע אליו. אוקיי, מהמם, להגדיר את היעד בווייז ופשוט להתחיל ללכת בו. הגדרה מעולה. אם היית צריך להתחיל עכשיו הכל מההתחלה, אוקיי, היינו חוזרים אחורה בזמן והיית מתחיל את הדברים מההתחלה, מה היית עושה אחרת? הדבר שהכי הייתי עושה, זה מה שלא עשיתי בכלל, זה להיעזר במומחים. אני לאורך השנים, את יודעת, פיתחתי גישה וכתבתי על זה והכל, אבל זה לא היה מיידי, זה לקח לי המון זמן להבין מה אני רוצה, ואני חושב שמומחה יכול מאוד לקצר לך את הדרך, ולעזור לך להימלט מהבורות שאולי יש שם, או הקשיים והאתגרים. אני מאוד מאוד ממליץ לקחת מומחים שמבינים עניין, ויכולים לחסוך לך את הזמן הזה. אני מסכימה לחלוטין. אתה יכול לחסוך הרבה בכאב ראש, ולישראלים גם יש נטייה לחשוב שכל אחד יודע הכל יותר מכולם. לגמרי, כן. יש עוד משהו שהיית ממליץ למאזינים עכשיו שבתחילת הדרך חושבים אולי כן לקנות נדל"ן בארצות הברית, או כן להתחיל להשקיע ולצאת לעצמאות כלכלית? משהו שהיית ממליץ להם לעשות שימנע להם כאב ראש בעתיד? קודם כל, קצת להתעניין בזה. זאת אומרת, יכולים להיפגש עם כל מיני אנשים שמציעים, להתחיל ללמוד טיפה את התחום, לזכור, לא להתפתות לתשואות גבוהות מדי והבטחות באוויר, להשתדל לעשות את זה פשוט, אוקיי? כל הפרויקטים המורכבים שנקנה ונבנה ונשפץ ונעשה לכם, ויהיה פה, צריך להבין שזה משהו מאוד מורכב עם המון המון חלקים, ללכת למשהו... זה תמיד הכי מפתה. זה תמיד הכי מפתה, זה הרבה יותר מגניב וסקסי, אבל מה שקורה בהרבה מקרים, אתם נתקלים אחרי זה בעוגמת נפש. לא מרוע. ככל שזה יותר מורכב, יש יותר נקודות כשל. אני, כשהתחלתי את הסיפור הזה, לא עניין אותי הקנייה הספציפית של בית או השקעה בשוק ההון. אני ידעתי לאן אני רוצה להגיע, ואני רציתי שהדרך הזאת תהיה הכי קצרה שאפשר. אוקיי? הכי קצרה, כי אם היא ארוכה, לא מתאים לי, אני רציתי ליהנות. אז אם אני רוצה שהיא תהיה הכי קצרה, לתפיסתי, היא צריכה להיות הכי פשוטה שאפשר. לא לקחת דברים מורכבים, הם נראים מגניב. וואי, אני קונה עכשיו איזה בית מלון, ואני עושה... בסוף אתה תראה שזה לא בדיוק כמו שחשבת או לא הם חשבו, מאוד קשה לשלוט בזה. ככל שיורדים יותר לבסיס, ככה מגיעים יותר מהר ויותר פשוט. אוקיי, מהמם. אני רוצה לשאול אותך, אולי על הרווח הכי גדול שהיה לך, ועל ההפסד הכי גדול שהיה לך, כי הם תמיד גם באים ביחד. רווח הכי גדול שהיה לי היה דווקא בקנייה הראשונה, שבאמת שינתה את המציאות של החיים שלי, ואז אני הבנתי את הפוטנציאל בקנייה. לשמחתי הרבה,
לא היו לי הפסדים אף פעם בנדל"ן. אף פעם. כן, כשהתחלתי עם כל הקרנות המתוחכמות האלה, שמה, עשיתי את זה לקראת גיל 50, שמה נתקלתי בהפסדים, ממש. ואז הבנתי שאפשר להפסיד בהחלט בהשקעות כאלה. אני לא אומר שאי אפשר להפסיד בנדל"ן, פשוט צריך להבין את הניואנסים. אני אתן לך דוגמה, ואולי זה אותו מקום שהרווחתי כל כך הרבה, אחרי זה חזרתי לסיבוב שני ב-2009, שוב עשינו רווחים פנומנליים, זה היה בפיניקס אריזונה, ופגשתי שנים מאוחר יותר יזם, שגם קנה בפיניקס אריזונה, במרחק 10 דקות ממני, והוא הפסיד המון כסף לו ולמשקיעים. ושאלתי אותו, איך הצלחת להפסיד בשוק כזה מטורף, איך הצלחת? אז הוא אמר לי, אתם בחרתם באסט קלאס הנכון. בזמן שאתם הלכתם על בתי איכות ויוקרה וכאלה, אני הלכתי לבתים הזולים והפשוטים, והוא הסתבך עם כל הדיירים שהרסו לו את הבתים. אז בהחלט אפשר גם להפסיד בנדל"ן, שלא יצא איזו תחושה שאי אפשר להפסיד. אפשר, זה נורא תלוי מה בוחרים, ואיך בוחרים את התשתית ואת הניהול, שבעצם יאפשרו לך ליהנות מההשקעה ולא ליפול איתה. זה נראה מאוד ורוד ומאוד מפתה, כי בדרך כלל האזורים שאתה מדבר עם הקלאסי, כאילו שבדיירים היותר בעייתיים והבתים הישנים, הם מאוד זולים, והתשואות מאוד גבוהות. על הנייר. כן, על הנייר מקבלים תשואה ברוטו מאוד גבוהה, ובאמת רוב האנשים לא ממש מבינים שתשואה גבוהה תמיד מגיעה גם עם סיכון גבוה. אני עושה את זה 25 שנים, ואני ראיתי את ההבדלים. זה פשוט, אני אומר לפעמים לאנשים, אתה יודע, לפעמים אין מספיק כסף. לוותר. אם אין לכם מספיק כסף לקנות משהו ראוי, עדיף שתשקיעו אותו אולי בשוק ההון או במשהו אחר, ולא ללכת לקנות בית בשכונה נחשלת עם דיירים בעייתיים, זה לא יהיה לכם מזה טוב. עדיף פשוט לא לעשות את זה. אני מסכימה לחלוטין, עדיף לגדר את הסיכונים. צח, המון תודה שבאת, היה לי תענוג לדבר איתך. אתם יכולים לפגוש את צח גם באתר שלו, גם לקרוא את הספר שלו, מאוד מומלץ. צח, תודה רבה לך שבאת, ותודה לכם שהאזנתם. אתם יכולים למצוא את צח איציק באתר שלו, תעשו עליו גוגל או לקרוא את הספר שלו. ואם בא לכם להשקיע בנדל"ן, כן חשוב שתדעו איך לעשות את זה נכון. ופה הגיע הזמן לדבר על הפינה הפסימית של האופטימית. צח הזכיר את זה מקודם, אבל תשואה מובטחת שווה לתחת. אחת ההונאות הכי גדולות בנדל"ן בארצות הברית היא הבטחת התשואה. מגיע איזה גוף גדול עם משרדים יפים ונוצצים ומבטיחים לכם שתקנו נכס במחיר שבקושי מספיק להון עצמי למשכנתה בארץ. ולא רק זה, אלא ייתנו לכם איזה 10% תשואה כל חודש, בהתחייבות. נשמע מדהים, לא? גם השקעה סולידית, גם לא צריך להתעסק עם הדיירים, וגם 10% תשואה מובטחת? אז זהו, שזה שווה לתחת. מה שעושים זה מוכרים לכם נכס פח אשפה, ששווה בערך חצי או פחות ממה שאתם קונים, ואז משלמים לכם את השכירות של עצמכם. אחרי שנה, שנתיים שנגמרת תקופת התשואה המובטחת, אתם נשארים עם נכס גרוע, עם דיירים בעייתיים ועם תקלות משם עד לישראל. הפתרון? תפסיקו להאמין באופן עיוור לחלומות נוצצים. הדרך לעצמאות כלכלית לוקחת זמן, ידע וניסיון. תדאגו להתקשר למתווכים מקומיים, לשאול שאלות, לא להתעצל, לעשות בדיקות ושיעורי בית. תעשו גוגל על הכתובת שנותנים לכם בארצות הברית, ואל תתפתו להבטחות תשואה, כי לאף אחד אין אינטרס לתת לכם תשואה מובטחת. תודה רבה לכם שהייתם כאן בפרק הראשון שלנו של איך לפטר את הבוס. אנחנו נתראה בפרק הבא, שנדבר עוד על איך גם אתם יכולים להגיע לעצמאות כלכלית ולפטר את הבוס שלכם.